אם חברך סירב להטיב עמך, אסור לך לספר על כך לאחרים כדי לבזותו ולגנותו, הן אם סירב לתת לך הלוואה או להגיש לך עזרה, והן אם לא הזמינך לביתו או לא קיבלך בסבר פנים יפות. בכל מקרה אינך רשאי לספר את הדבר לזולתך, אפילו כשאין בכוונתך לנקום בו, אלא רק לבטא את כאבך ואכזבתך. לדוגמה, כששמע אורי כי משה מתכונן לנסוע לחול, הוא פנה אליו בבקשה, אולי תוכל לקחת עמך חבילה קטנה עבור קרוביי. למרבה הפתעתו, סירב משה להיענות לבקשתו. אף שבפי משה לא הייתה כל סיבה הגיונית כדי להסביר את סירובו, אין אורי רשאי לספר לזולתו על חוסר מידת החסד של משה. עוד דוגמה, השיעור הסתיים וכל התלמידות יצאו בדרכן לבתיהן. חווה, שהלכה גם היא לכיוון תחנת האוטובוס, גילתה בדרך כי אין בארנקה די כסף לדמי נסיעה. היא פנתה להדסה וביקשה ממנה כי תלווה לה את הסכום החסר. אולם זו סרבה, למרות שידעה כי לחווה אין כסף לנסוע לביתה. כמה דקות מאוחר יותר פגשה חווה את אהובה, ולאחר שקיבלה ממנה את הסכום הדרוש, היא סיפרה לה במרירות, לא ידעתי שהדסה היא רעת לב כל כך, היא לא הייתה מוכנה להלוות לי אפילו כמה אגורות לנסיעה באוטובוס. בדבריה אלה נכשלה חווה באבון לשון הרע. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.